היא חושבת שאני כאן, אך זוהי רק עוד אשליה. אז כזור אחד של קסם שמגביר את הריקוד. המורה מרוצה ואני מרגיש עצוב. אז אני יכול ללמוד, בלי לדעת ללמוד. אז הפוקוס תמידי בשיעור הפרטי. אף אחד לא מבין איך אני השתניתי. אני אדם אחר, המורים אוהבים אותי יותר, אבל בסוף היום לא כל כך רוצה לישון. בשיעור להשתלם, לא יכול לשבת רגע, חייב לקום להסתובב. המורה מתעצבנת, לא לקחת ריטלין. איך תסביר שלעולם היא לא תבין? אז אני יכול ללמוד, בלי לדעת ללמוד, אז הפוקוס תמידי בשיעור